עכשיו אנחנו עם תיעוד הראשון מפשיטת מחבלי חמאס על קיבוץ כרם שלום. אילנה, את חושפת את התיעוד הזה. ומתחילים להגיע יותר ויותר נתונים, יונית, על מה שקרה מהצד ההוא של הגדר. ואני שומעת מונח מפי קצין בכיר שמדבר איתי, הלם ותדהמה. זה תרגום מילולי של שוק אנד או, אותה דוקטרינה שאומרת שצריך להקות באויב בעוצמה אינסופית, לא פרופורציונלית כזאת שתשתק אותו, והוא מתאר בבהירות מדהימה שזה מה שעשה החמאס באותן שעות ראשונות של האירוע. תשמעי את התיאור שלו, הם עבדו למופת, התכנון, זיהוי נקודות התורפה אצלנו, אצלם, בחירת העיתוי המקסימלית, וכאן הוא מוסיף עוד דבר אחד שמאפיין את הפעילות של חמאס באותן שעות ראשונות, זה מונח שאצלנו מכירים ביחידות המיוחדות, יתירות. זה חלק מה-DNA, נגיד, של סיירת מטכ"ל, להכין דברים ביתר, לקראת כל מבצע, למקרה שמשהו משתבש. חמאס דאגו ליתירות, יתירות בכוח אדם, יתירות באמל"ח, יתירות במספר המטענים שהוכנו על הגדר, והכל מתוך הנחה שמשהו במהלך הזה עלול להשתבש. למרבה הזוועה, כמעט שום דבר לא השתבש, ואותו קצין אומר לי, הם הצליחו פי 10 יותר מאשר בתרחישים הכי גרועים שלנו. ואפשר לראות את זה בעיניים יונית באותו וידאו שדיברת עליו, שהגיע אלינו בימים האחרונים, מתוך מצלמת הגוף של אחד המחבלים שנמצאה בשטח בקיבוץ כרם שלום. הנה. תראו את התמונות האלה של האופנועים שדוהרים מזרחה, לכיוון הגדר שלנו, לפחות 8 דקות הם שועטים בשטח, באין מפריע, הם יודעים ככל הנראה בדיוק לאן להגיע, אפשר לראות אותם עכשיו, זה כבר בשלב שהם מתקרבים לגדר, הם נשכבים מאחורי תלוליות אפר, ואז הם מפעילים את פטען הנפץ שיפוצץ את המכשול הראשון. בשלב הזה אפשר לראות את מחבלי החמאס רצים קדימה לכיוון הגדר השנייה, ועכשיו תראו איך הם מגיעים לנקודה המדויקת שבה הגדר כבר חתוכה, ורגע לפני הפריצה לקיבוץ כרם שלום, אחד המחבלים מעדכן לאחור על קצב ההתקדמות. صحيح وصلنا للمكان بوابه بس ما دخلت حتى لا نجيب بدعنا ولا في اشتباك بيننا وبين الجيب تمام مع دروع خذ عبد الله خذها والله شغله غير خطا خلينا نكون עכשיו יונית, אחרי שהם פרצו את שתי הגדרות שראינו, הם פורצים עוד גדר אחת שלישית, עכשיו נשארה חומת הבטון האימתנית שמאחוריה, ממש מאחוריה, נמצא קיבוץ כרם שלום שיושב בעצם ממש על הגבול, תראי. הנה אפשר לראות את הפיצוץ ואת המחבלים מתקדמים דרומה, הם מגיעים לפרצה, בעצם זאת דלת פתוחה לרווחה שנפערה בתוך חומת הבטון, והם עוברים בזה אחר זה. אנחנו ספרנו למעלה מ10 מחבלים שנמצאים עכשיו בתוך קיבוץ כרם שלום, יורים לכל עבר, מצלמת הגו-פרו של איש החמאס מתעדת הכל, כל הזמן. כאן בעצם רואים את ההתקלות הראשונה שלהם בכיתת הכוננות של כרם שלום, שחבריה נלחמים באומץ במשך שעות ארוכות. אנחנו יודעים לומר עכשיו שאחד המחבלים מצליח להפתיע 2 מחברי כיתת הכוננות שנהרגו בקרב הזה, עוד אחד נפצע קשה, ושימי לב איך נגמר הסרטון הזה שהגיע לידינו. המחבל שמצלם נפגע בעצמו, ואלה הקולות של אנשי כרם שלום שהמצלמה ממשיכה להקליט בשניות האלה, שימי לב. תגיד לאליה שיביא לפה את כל צהל. הכוח הראשון של צהל הגיע לכרם שלום רק בשעה 13:00 כדי לסייע לחברי כיתת הכוננות של כרם שלום. רק בשעות הערב הצבא מצליח להשיג שליטה מלאה על היישוב. כמה הם היו מאורגנים ומתוכננים, זה קשה לצפות בזה, אבל כדאי לראות את זה כדי גם להתכונן לפעם הבאה. אנחנו עוד נמשיך לעסוק בתיעוד היוצא הדופן הזה. כישלון מזעזע. אנחנו מיד נדבר על זה, יש הרבה מה...